היא כבר לא קיימת המון שנים, אבל בשנות פעילותה הקצרות הצליחה להקת כשניקו תתחיל לדבר, להכניס כמה שירים לפנתיאון המוזיקה הישראלית, ובראשם צל כבד כמובן. אחרי שהרכב התפרק, פנו חבריו לעיסוקים אחרים, אבל לאחרונה הם הודיעו שהם מתקמבקים להופעת איחוד חגיגית, והיום הם באו לכאן לאולפן, אייל קופמן, פטריק סבג וארז לב-ארי, כשניקו תתחיל לדבר, מה שלומכם? אהלן, סבבה. בואו תספרו, אתם כבר מפורקים 20 שנה בערך. מפורקים! אתם עבדתם ביחד בשלל קונסטלציות, איך החלטתם, איך קורה האיחוד הנוכחי? הייתה פנייה של החבר'ה מהפסאז', שזה מועדון שאנחנו ממש ממש אוהבים. שם אתם הולכים לקיים את הופעת האיחוד? שם אנחנו הולכים לעשות את ההופעה, ואיכשהו משהו בפנייה שלהם דווקא די דיבר אל ליבנו, שזה מקום קטן ואינטימי, ושהם באים מאהבה אמיתית למה שעשינו. היו ניסיונות לאורך השנים אבל? היו פה ושם. לחבר אותך? ולמה זה לא עבד? פשוט לא הרגשנו שהיינו כולם עסוקים בעבודות שלהם ובחיים שלהם, ואיכשהו זה לא קרה, וכנראה פה הגיע הזמן. העניין שבמהלך השנים כל הזמן שיגרו אותנו, מתי איחוד, איחוד, מתי איחוד. הדיסק שלנו שמשום מה הפסיקו להדפיס אותו אחרי השנה השנייה שלו, ואז אנשים התחילו לחפש את הדיסק הזה, ונהיה דיסק קלט כזה שאנשים קונים ב-400 שקל באוזן. אז מה לא הלך שם בסדר? כמו היינו נערים שהגשימו את החלום שלהם. אני לא הייתי בטוח שזה המסלול שאני רוצה לעצמי בעולם המוזיקה. להיות אחד שכותב ושר את השירים עם להקה. רציתי לפנות לדברים אחרים, יותר להפיק, יותר להיות מאחורי הקלעים. דווקא כשאתה רואה שזה עובד לך? בגלל שאתה רואה שזה עובד לך ואיך שזה עובד לך. קורה לך משהו בתהליך הזה, כשאתה מתעורר מהחלום, זה לא הדבר שאתה הכי רוצה באותו רגע, ולפעמים דווקא זה טוב ללכת אחורה. זה קצת הביל אתכם באיזשהו המעמד הזה? לא יודע אם הביל, אבל יכול להיות שבאותם ימים זה פשוט לא מה שהיה צריך לקרות. כי על פניו זה החלום של כל להקה, משמיעים שירים ברדיו, יש לעיתים. היום היינו מתייחסים לזה אולי אחרת אולי, אבל אז... בגלל שהחלום מתגשם, היה לי זמן, אוקיי, עכשיו מה הלאה, מה אני עושה קדימה? אתה גם עברת מאחורי הקלעים יותר. כן, אני אחרי זה פניתי לחקור מוזיקה הודית, מוזיקה אינסטרומנטלית. כן. בעקבות החלום הזה שהתגשם, והתגשם בצורה מאוד יפה, והיינו להקה שמאוד מטופלת ומופקת. אתם עצמכם נשארתם בקשר לאורך השנים? כן, קשר טוב? יותר, כן. אני מסתכל היום וכמעט אין להקות בשוק המוזיקה הישראלית. זאת אומרת, יש אומנים, יש זמרים, זמרות, צמדים, דברים כאלה. אולי פה ושם בהיפ-הופ, אבל להקות, גיטרות, אין יותר במוזיקה הישראלית כמעט, ואם יש, הם בטח לא מכניסות שירים לרדיו. איך אתם מסבירים את זה? להקה באופן כללי זה משהו הזוי. זה לא משהו הגיוני, זה 5 או 4 חבר'ה שהם כל הזמן אחד עם השני. וזה לא משהו הגיוני, כי אין לך כוח לראות את אותו בן אדם כל כך הרבה זמן. כן. זה לא שכולם חברים וכולם... בדרך כלל יש לך חבר אחד בלהקה שאתה זורם איתו וכל השאר. היום זו תקופה אחרת גם. אז אני חושב שלהקה זה היה גם סוג של ברירת מחדל, כלומר. לא היה משהו אחר. לא היה משהו אחר. זה גם היה נורא אופנתי, היה לך תראה מה היה לך בחור. וזה היה, כן. הייתה תקופה כזאת, בדיוק. בגלל זה זה הצמיח המון המון גם להקות, והרוק בער. הכל יתחבר ביחד. אתה כשבאים אליך להפיק, באים אליך אומנים צעירים לרוב, הם יבואו סולו ארטיסט כאלה, לא להקות יותר. לא הפקתי להקה שנים, כאילו, אין הרבה... הכנסתם שיר לפנתיאון, מה זה עושה לכם כשאתם שומעים אותה ברדיו? זה סבבה, אני נהנה לשמוע את זה. תשמע, הסיפור של השיר הזה, זה שיר שנכנס אחרי האלבום. הוצאנו סינגל אחד שהיה מטורף, עד התחילו כל הפיגועים של קו 5. הוצאנו אחריו 8 סינגלים, מכור אליה טיפה הצליח, וכל השאר פשוט לא תקשר עם התקופה, כי אז היה הכל רגוע, והמוזיקה שלנו הייתה באמצע. ורק צל כבד שבעצם נכנס אחרי האלבום, עשינו מהן הקלטות של אחרי, והקלטנו עוד 2 או 3 שירים. כן. אז וכששמענו את השיר הזה עם פסנתר, פטיק השמיע סקיצה עם פסנתר, ידעת שזה שיר שאי אפשר לעמוד בפניו, זה שיר, אתה יודע. לא אחרי שדברים שאמרתם שהייתם מתקנים, הייתם משנים. תדע לך שלא. אני הכל הייתי מתקן. לא, זה אלבום אחר לגמרי. את כל הטקסטים, את כל הזה. זה גלגול אחר של זה. זה כמו לראות תמונות ילדות מסוימות כזה. זה מביך לך? לא, לא, זה מעניין, זה מאתגר. אצל כבד אני שומע ברדיו, זה כבר לא אני. כשאתה מסיים אלבום, גם נגמרו את המחשבות על תיקונים. כלומר, ברגע ששחררת. כן. תשמע, אני הייתי הכי אנטי לאלבום הזה מכולם. גם לא היה לי אותו, לא יכולתי להקשיב, לא מישהו לקח לי אותו ולא החזיר. שמעתי אותו עכשיו, במכונית, 10 פעמים, רצוף, ככה אני מקשיב לאלבומים. אמרתי, בורנה, תשמע טוב. האיחוד הזה יכול להוביל למשהו יותר, משהו לטווח הארוך? הכל פתוח, אנחנו קודם כל רוצים לבוא וליהנות. יש שיר חדש.
יש שיר חדש, אוקיי, כבר יש לנו סקופ. הנה, גילינו לך את הסקופ, רצי. שמעתי לך את זה עד הסוף, נכון? לא, לא הקלטנו. אבל הוא מאז או משהו חדש? לא, שיר חדש שבעצם אני כתבתי את המילים, והזמנתי את פטריק להצטרף אליי, והוא הכניס נגיעות עם לחן שלו, וזה נראה לי שיעניין מאוד. זאת אומרת, יש כבר משהו חדש? אתם לא פוסלים כאילו עבודה משותפת. נקליט שיר ונראה. לא יודע, אולי כן, אנחנו לא סוגרים שום דבר. כשאנשים שמעו שאתם באים אלינו לאולפן היום, חלק גדול מהשאלות היה, מי זאת ניקו? מי זו ניקו, והאם התחילה לדבר? אני שמעתי משהו שזה בכלל לא יצור שיכול לדבר, אבל זו הכלבה שלך? ניקו הייתה הכלבה שלי, היא לא חיה כבר די הרבה שנים. אוקיי. המון. ישבנו יום אחד בדירת חדר וחצי שלי בשלמה המלך, זה היה ב-90 ומשהו, לא זוכר אפילו כמה. חיפשנו שם ללהקה. אני לא זוכר מי אמר, כשניקו צריך לדבר, כי הייתה מייללת, היו לה יללות כאלה, היית יכול להשתגע. מתי ניקו הלכה לעולמה? זכתה לראות אתכם מצליחים בסופו של דבר. זכתה לראות את האלבום יוצא. חופש. זכתה לנחת, כן. כן. מי שרוצה לראות את כשניקו תתחיל לדבר בהופעת האיחוד, יוכל לעשות זאת ב-22 בנובמבר במועדון הפסאז' בתל אביב. ולפני שניפרד מכם, אתם הולכים לנגן לנו בגרסאות אקוסטיות כאן, את מכור אליה וצל כבד. ניקו, תודה רבה שהייתם פה היום. תודה.